שלום חברים, כאן איתכם שמעון, ואנחנו בסדרה חדשה בערוץ, Survival Games. אז כן, למי שלא יודע מה זה Survival Games, במשחק הוא כבר יבין את כל הכללים, כי אני עומד לעשות על זה המון פרקים. אני מקווה מאוד שהסדרה תצליח, ובקרוב יצטרף אלינו עוד מישהו שישחק איתנו ברוב הסדרות בערוץ. אבל זאת הסדרה הראשונה לבינתיים, Survival Games. ויש מצב שבעתיד אני אעשה גם סקייבלוק, ואתם יודעים, כל הסדרות האלה. אז בוא נתחיל. מה אני עושה? הנה. וואו, אני לא אוהב את המפה הזאת, אבל מה שיש, צריך להסתדר איתו. אם אתם מחפשים אותי במיינקראפט, סתם נגיד, אז קוראים לי שמעון 1200. ואם תראו אותי, תוכלו להגיד שלום או משהו. ואל תדאגו, אני יודע אנגלית. וואו. אאו. למה דווקא לי? אוקיי. אאו. למה אותי? לך לשם. אאו. יופי, חשבתי עוקבים אחריי. אוקיי, נמצא צ'סטים. וואו, יש לו חרב. זה רע. לנו יש דיימונד. אבל רק אחד. צריך 2 דיימונד ומקל. ואז גם קרפטינג טייבל. בשביל להכין כמובן חרב יהלום. הופה. אאו. אוקיי. בוא נראה. וואו. ייי. שים אותם לשמירה. הופה, כמה אוכל. אוקיי. אוקיי, זה ממש טוב. בואו נראה אם השאירו דברים בתיבות. זה סתם נעליים גרועות. הופה. יש שם מישהו למעלה? כן, יש שם מישהו למעלה. פגעתי. איך הוא עולה לשם? צ'יטר. בסדר, כל האנשים שברשימה כאן נצטרך להרוג. משחק אלים. זה מה שאני אוהב בו. אוקיי, עלה למעלה. להיזהר מחורים. בשרת הזה יש כל מיני עולמות בסורווייבל גיימס. לדעתי כולם טובים חוץ מהמפה הזאת. דווקא כשאני מעלה סרטון, יצא לי דווקא המפה הזאת. שונא את ההתחלות האלה. אוקיי. איפה יש אנשים לעזאזל? נשארו רק 6. הופה. הופה. איה. מה זה? סקייוורס? הופה. הופה. הופה, הופה.
באתי עד לכאן רק בשביל הדברים הגרועים האלה? חוצפה. גם שם הייתה צ'סט. רק שזה לא יהיה גרוע. נו באמת, זה אותם דברים שהיו שמה. לא, שנייה. יופי, הופה. נשארו רק 5 אנשים. חזיר. אוקיי, איך חוזרים לשם? לא! איזה מזל! עוד שנייה נפלתי. מה יש שם? מרפסת. חזיר! שנייה. לא, לא, אל תיפול! לא! מה, ראיתי? אני חושב שראיתי מישהו. מה זה המקום הענקי הזה? זה הדבר הזה. אוף, נו, לעזאזל, איפה יש פה מישהו? ברגע שישארו רק 3 אנשים, כולם משתגרים לספאון ומתחיל הקרב האחרון. או ברגע שהזמן למעלה ייגמר. אבל זה עוד המון זמן, 25 דקות, אז אני חושב שזה 2-3 יהרגו כבר לפני זה. נו באמת, למה מוזיקה? נו באמת, אני כל שנייה חוזר לאי המאפן הזה. מצטער על השעמום לבינתיים. כזה מרגש המוזיקה הזאת. אני שמעתי אותה כל כך הרבה פעמים. זאת הפעם הראשונה שלי, שתדעו. בגלל זה שמעתי אותה כל כך הרבה פעמים. זה איש שלא הייתי בו. שתעלם המוזיקה. מה זה? הנה מישהו. מה? איך הוא הגיע לשם? זה לא מישהו. חשבתי שזה מישהו, אבל זה בעצם חור. לשם או לשם? לא, זה בכלל... כן, לשם. הנה, לשם או לשם? טוב, לשם. לא, לשם. וואו. ויש תיבה. כן, זו מוזיקה מצוינת להרדמה של אחותי הקטנה. כי אותי זה ממש מרדים. נשארו רק 4 אנשים, יש! אני ממש מקווה שננצח. לרוב אני מפסיד, אבל... לפני הסרטון התכוננתי המון על המשחק. אם מת עוד איש אחד, אז כולם משתגרים לספאון ומתחיל הקרב האחרון בין כולם.
מה זה? למה היא ריק? הנה הוא לא ריק, זה היה לאג. ידעתי. וואו. זה המוזיקה הזאת. וואו. ייי! נהרג עוד מישהו. אוקיי, נלך עליה קודם. ואז עליו. תסתכלו, תרגיל. אם הוא יצליח לי. אוי, שיט! למה? שיט, הוא לא הצליח לי. יופי, תודה סקלטון. איפה עוד ילדה? תמות. מה את רוצה, טים? שרק שתינו נשארנו? נדפקה למוח. שנייה, ועכשיו. איזה פגיעה. שתבוא. לוזרית! ניצחתי! כלומר, אנחנו ניצחנו. ייי! זה המשחק ממש טוב לדעתי. טוב חברים, מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון, אז יאללה ביי. תעשו לייק, סובסקרייב כלומר, וכל מה שיועיל לערוץ בבקשה. תודה רבה וביי.